נכון שאתה לא יכול למצוא מדינות דמוקרטיות של לא לאומיות. ואם אתה מוצא, אז צריך להסביר גם דינמיקה של... כמו שוויצריה. שוויצריה יש לאומיות מובהקת. לדעתי יש לאומיות... בלי שפה משותפת. כן, היא יוצאת מהכלל, היא יוצאת מהכלל הזה, אבל עדיין הלאומיות השוויצרית... היא מובהקת. אצל, כי אין שם עוינות בין הקנטונים, יש שם אולי זיכרונות, אין שם, הוולונים והפלמים בבלגיה עדיין מושכים חבל אחד עם השני, זה לא ככה. בקנדה יש לה לאומיות חלשה מפני שהיא כולה נמצאת בתוך הספירה האמריקאית, זה סיפור יותר מורכב, קנדה. ומצד אחד האמריקאית, מצד שני הבריטית, יש שם... ועכשיו היא מדינת הגירה, מדינת הגירה אינטנסיבית ביותר, שמערערת את הזהות הקולקטיבית. לקנדים יש בדיחות על זה. כן. ואני לא יודע אם הסיפור הזה נכון, אבל הייתה תחרות, כשרצו לחפש לקנדה, משהו שיקביל לאמירה האמריקאית, as American as apple pie. אתה מכיר את זה? כאילו, apple pie זה דבר מסורתי אמריקאי. אז אמרו, לקנדים, תשלימו את המשפט, as Canadian as what? ומה שזכה, זה... as Canadian as possible under the circumstances. כן, זה בדיוק העניין. וה-circumstances העיקרי שלהם זה אמריקה, זה ארצות הברית. זה השכנה הגדולה שקובעת שמה לא מעט. אבל אלה יוצאים מן הכלל, כי הכלל הפשוט הוא שלאומיות היא תנאי הכרחי לדמוקרטיה, כי הלאומיות מספקת לדמוקרטיות את הקולקטיב. שליברלים קיצוניים מדי לא מבינים שעומד ביסוד דמוקרטיה. דמוקרטיה לא, זה לא כללי משחק הוגנים בין אינדיבידואלים, כמו שיש כמה וכמה מחסרי האוריינות הפוליטית בפקולטות למשפטים אצלנו שחושבים. רציתי להגיד, רציתי להזכיר את האנשים שכתבו את ספרי הלימוד באזרחות, כאילו זה דבר אבסטרקטי. אני אגיד לך, אבל אני אגיד לך איך אני אומר את זה לסטודנטים, בצורה הכי פשוטה סיפורית. אני אומר להם, תראו, ההוגים של המאה ה-18, הליברלים שביניהם בתקופת הנאורות לא בהכרח היו דמוקרטיים, למעשה רובם לא היו דמוקרטיים, מפני שהם הניחו שהדמוקרטיה יכולה להתקיים רק במדינות מאוד קטנות. למה? כי מדינה מאוד גדולה אין תפיסה משותפת של הספירה הציבורית, דמיון משותף, ואין דמיון משותף של הספירה הציבורית, יפה מאוד, וגם אין היכרות אישית, ולכן אין תחושת אחריות הדדית, ואז אנשים יגידו, למה שאני אצביע למס, שאחרים ישלמו מס, אני מצביע, אני לא רוצה להצביע למס, והדבר יתפורר. מה שהם שאלו את השאלה הנכונה, הם אמרו, מה יחייב את היחיד להשתמש בכוחו הפוליטי לטובת הכלל? ואמרו, מאחר שבקבוצה גדולה אין דבר כזה, אז דמוקרטיה לא יכולה להתקיים. מה שהם לא לקחו בחשבון, זה הלאומיות. ומי שהבין את זה, ככה, הסיפור הוא היסטורי, מי שהבין את זה, זה המהפכנים בצרפת ובארצות הברית. הם חישו את זה, לא רק הם הבינו את זה. הם ידעו לתפעל את זה. כן. והדבר, האינסטינקט שלהם... גם באנגליה, גם באנגליה. אנגליה זה סיפור הדרגתי, ולכן הוא אחר, אבל המהפכנים... הסיסמה שלהם הייתה פטריוט לדגל. זאת אומרת, הם הבינו שאנשים, גם כשהם לא מכירים אחד את השני, יש ביניהם סולידריות, ולכן הם השתמשו בכוחם הפוליטי לטובת הכלל ולא באופן אגואיסטי. לכן השאלה שנשאלת היא, האם השני מספיק חכם, לא האם השני רע. האם השני מבין מה הטוב הכללי, ולא האם השני יפעל לטובת הטוב הכללי, כי ההנחה היא שהרוב יפעלו לטוב הכללי. ועכשיו תראה את המשבר של הדמוקרטיה אצלנו, המשבר של הדמוקרטיה מניחה שמי שיצביע על המפלגה, שכל אחד יחשוב, שמי שיצביע על המפלגה האחרת הוא טיפש ולא רשע. זאת אומרת, הוא לא מבין את האינטרס הכללי. הוא לא מבין את האינטרס הכללי, ולכן הוא עושה טעות, לא שהוא פועל בזדון. ועכשיו, במצב הנוכחי בישראל, שני הצדדים, ולא רק בישראל, זה נכון, שני הצדדים מנסים לטעון שהצד השני הוא רשע. שני הצדדים מנסים לטעון שהצד השני פועל נגד האינטרס הכללי. היריב הפוליטי הוא לא יריב פוליטי ביניהם, אלא הוא אויב.